טוב, בואו נראה. מה נשמע חברים? אנחנו בלייב. בואו נסתכל, בואו נגיד להתחבר לאנשים להתחבר. אחלה, מעולה. טוב, אז קודם כל אני מודה לכולם שהצטרפתם אלינו. אני שמח שהגעתם לכאן, וגם לאלה שלא צופים בנו עכשיו, אז אני שמח שאתם גם תצפו בנו. אנחנו נמצאים כאן היום יפית בענונו, בעלת המרכז לנשימה מודעת, ומייסדת הקהילה לבריאה, של בריאה ונפש בריאה, של בריאה יומן מסע לצמיחה וריפוי, וגם מטפלת בריברסינג. נצא לפתיח קצר ונחזור. ערב טוב לכולם, איזה כיף להיות פה, ובאמת תודה לשלומי שהזמנת אותי בלייב הזה. תודה לך יפית. אז באמת תודה לך יפית שאת מצטרפת אלינו, הזמנו אותך כאן לדבר באמת על כל העניין הזה של סטרס, הרבה פעמים עולה בקהילה כאן סטרס ונשימה, וכל הדבר הזה מתקשר בקשר חד משמעי לנשירה. ואני יודע היה לך סוג של ניסיון בדבר הזה, ואנחנו רוצים שתשתפי אותנו בכל הנושא הזה, וזהו, אני יודע שגם בסוף את מעבירה סדנאות ריברסינג, ותתני לנו גם הטבה לקהילה, בנוגע לסדנאות ריברסינג. אני אשלח כאן את הקישור בתגובות, וממי שצופה בנו, אני אשמח אם תגיבו ותיתנו לייקים, כדי שזה יגיע לכמה שיותר אנשים, כאילו אם יהיה יותר גייג'מנט לפוסט הזה, יגיע לכמה שיותר אנשים, וזה מה שחשוב. זהו, יפית, הבמה שלך, תודה רבה. אוקיי, אז תודה רבה. אני התוודעתי לקבוצה הזאת לפני כמה חודשים, כי חוויתי קורונה לפני משהו כמו שנה, ואז חודשיים לאחר מכן התחילה לי נשירת שיער מאוד מאוד חזקה, וזה פשוט הרגשתי שזה ממש מטלטל אותי, כל מה שאני חווה עם הקורונה, ורגע, מה עושים, ואיפה אני מוצאת מידע, ואם אנשים חוו את זה גם כן, ובאמת הגעתי לקהילה, ומצאתי שם כל מיני פוסטים, והבנתי שזה כנראה חלק מתופעות הלוואי, אז ככה זה באמת נתן לי המון המון מידע, ובאמת זאת קהילה מאוד מאוד חשובה, ואז התוודעתי להרבה פוסטים גם של אנשים, ומצאתי את עצמי מתחילה לכתוב פוסטים ולשתף גם דברים שאני חווה, כי שיער זה באמת אישו מאוד מאוד גדול, אני חושבת בחיים של כולנו, כי זה המראה שלנו, זה הכרטיס ביקור שלנו, ואחד מכרטיסי הביקור שלי זה רעמת טלטלים ענקית, מאלה שנכנסים למספרה, והספר פשוט מתבאס שהגעתי, כאילו מבחינתו שאני אלך. וזהו, והרגשתי שזה מאוד מטלטל אותי, ואני כאילו למרות שבאמת יש לי המון המון כלים כדי לעזור לעצמי, אז החלטתי באמת לכתוב לכם כל מיני פוסטים כדי לשתף אתכם גם מה אני עושה ואיך אני מפחיתה את הסטרס ביום יום שלי. אז כמו שכתוב כאן, אני גם מייסדת, אני גם מטפלת ריברסינג, ואני גם, יש לי את המרכז לנשימה מודעת בראשון לציון, ואני גם מייסדת את קהילת בריאה יומן מסע, שמספרת את סיפור ההחלמה המאוד מאוד מהירה שלי ממחלת הסרטן. ומה שאני רוצה להגיד לכם זה שהכל, הכל, הכל, אבל מתחיל גם בראש שלנו, בתודעה שלנו, וככל שאנחנו
נבין שגם חלק מתהליך הריפוי שלנו הוא בתודעה שלנו, ואנחנו גם יכולים לעזור לגוף שלנו גם לעצור את הנשירה וגם לייצר צמיחה, כי בואו נדבר קצת על סטרס. כל מה שקשור לנשירה, גם אצלי, הוא ככה יצר סטרס בגוף שלי. וכשאנחנו חווים סטרס, אז הגוף מפריש כל מיני חומרים והורמונים שפשוט גורמים לנו להיות יותר ערניים. הוא מפעיל את המערכת הפרסימפתטית, ואז יש קורטיזול שמופרש לגוף, ואדרנלין. זה, אם אני לוקחת את זה לעולם של פעם, שהיינו חיים יותר בג'ונגלים, מה שנקרא, ובאמת היו מלא סכנות, אז המערכת הזאת היא מאוד מאוד חשובה להגיד לנו, רגע, תיזהרו, יש סכנה מאוד מאוד גדולה, אבל אנחנו חיים היום בעולם מודרני, יש לנו המון פחדים שאנחנו סוחבים איתנו בכל מיני מחשבות, והקצב הוא מאוד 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 מהיר. אנחנו ביום עוברים כל כך הרבה חוויות שאנחנו לא כל כך יודעים לתת להם ביטוי, להבין מה הרגשנו במהלך היום-יום, וכל הדברים האלה, כל העומס, גם הפיזי, גם הרגשי, גם באמת יש המון עניינים, בכלל, מה שאנחנו חווים פה במדינה בשנה האחרונה, בטוח אנשים כאילו חווים כל מיני דברים, גם ברמה הכלכלית, באמת יש כל כך הרבה אתגרים, ויש לנו כל כך הרבה מחשבות בראש. ואז כשאנחנו חווים סטרס, אז הגוף הרי מפריש כל מיני חומרים, שעכשיו מייצרים עוררות יתר, וגם הדופק נהיה מאוד מאוד מהיר ומואץ, וכדי להרגיע את הסטרס הזה, אנחנו צריכים להפעיל את המערכת הפרסימפתטית. כי אם תחשבו שהגוף כל הזמן בקצב מהיר, אוקיי? הוא לא יכול להיות במצב של ריפוי, אוקיי? ואז הסטרס הזה מביא כל מיני דברים אחרים גם, כאילו, לא רק את השיער, גם יכול להביא כל מיני דברים אחרים שיהיה לנו קשה להתמודד איתם במציאות היומיומית שלנו. אז מה שחשוב זה להבין שככל שיהיו לכם כלים להפחתת סטרס, ככה החיים שלכם יהיו שלבים ורגועים יותר, וככה גם תאפשרו ריפוי יותר גדול בתוך הגוף שלכם, כי במצב שהמערכת הפרסימפתטית פועלת, אוקיי? שזה הפוך למערכת שמזרימה את כל האדרנלין והקורטיזול, אז אנחנו במצב של רפוי, אוקיי? ואז הגוף בנינוחות יותר, ואז אנחנו באמת יכולים להרגיש טוב יותר גם בתוכנו. אז בואו נדבר רגע על הדרכים הטבעיות להפחתת סטרס. אז יש כל מיני דרכים, אוקיי? אחת הדרכים היא... מה? זה נושא חזק אצלנו בקהילה. הפחתת סטרס. אז קודם כל להבין שהשגרה המטורפת שאנחנו חיים בה, והרבה פעמים אנחנו שמים את עצמנו בתחתית סדר העדיפויות, אוקיי? כי יש לנו רגע כל כך הרבה דברים לעשות, אנחנו צריכים להספיק את כל המשימות בעבודה, אנחנו צריכים לטפל בילדים, ואנחנו צריכים לעשות 1,000,001 דברים. צריכים, לא באמת רוצים, אוקיי? ואז אנחנו שמים את עצמנו בסדר העדיפות האחרון. לא מזמן העברתי הרצאה, ואיזה מישהי אמרה, לילדים שלי מאוד מאוד קל לי לפרגן עליהם, להוציא עליהם כספים, מה שהם צריכים הם מקבלים, אבל כשזה מגיע אליי, אז גם אם אני ארשם למשהו שהוא בשבילי, ואני יודעת שהוא טוב, עדיין המחשבה הזאת תקועה לי בראש, שכאילו היא לא מפרגנת לעצמה עד הסוף באמת. כי אנחנו באמת שמים את עצמנו הרבה פעמים בתחתית, ומה שאצלי, השינוי שהיה, אני אימא ל5 ילדים דרך אגב, ובאמת כאילו גם החיים שלי היו עמוסים במיליון משימות, עבודה, גידול ילדים, ומה שאצלי, המחלה שהגיעה, גרמה לי לשים את עצמי בסדר עדיפות ראשון, אוקיי? הבנתי שאני מאוד מאוד חשובה, כי אם
לי לא טוב, אז זה משפיע על כל הבית שלי, זה משפיע על הבן זוג שלי, על הילדים שלי, וגם אני מתוסכלת מבפנים, אוקיי? אז מאוד מאוד חשוב שתבינו, אוקיי? שאתם הכי חשובים, כי ברגע שאתם תהיו מאושרים ושלבים, ותלמדו כלים שיעזרו לכם לשרוד, אוקיי? או לתפקד טוב יותר בעולם הזה, החיים שלכם יהיו אחרת, וזה ישפיע ישירות גם על המשפחה שלכם. אז יש כמה דרכים טבעיות להפחתת סטרס, לפני שלוקחים כל מיני דברים להרגעה וזה, שהיום השוק מוצף בדברים האלה, והדבר הכי קל זה לתת את כל הדברים האלה במרשם, את כל התרופות. אז אחד מהדברים זה באמת לשים לב איזה מידע אנחנו מכניסים לראש שלנו. ככל שהמידע יהיה מלחיץ יותר, ככה אנחנו נרגיש את זה בגוף הרבה הרבה יותר. והרבה פעמים אנחנו צמודים לחדשות ורוצים לדעת מה קרה ומה היה, ואני אומרת, תפחיתו בחדשות. כאילו, לא צריך כל הזמן לדעת סביב השעון מה קורה, אם אתם רוצים להתעדכן, תיכנסו שנייה ל-ynet, תבדקו, יש כאלה גם שיש להם התראות בטלפון של חדשות, שכל הזמן קופצים להם מבזקים, אז לא צריך את הלחץ הזה, אוקיי? תשימו לב לאיזה תכנים אתם צורכים, אם התכנים האלה מלחיצים אתכם, פשוט תבחרו שלא לצרוך אותם. אנחנו נמצאים בעולם שאנחנו הרבה עם סמארטפונים, ואנחנו הרבה לא נמצאים תחת אור יום טבעי, אוקיי? ומה שזה עושה זה קצת זה משבש אותנו, כי אנחנו פחות מחוברים לטבע, למקור שלנו, אנחנו הגענו מהטבע, אוקיי? אז ככל שתבלו יותר בטבע, תצאו להליכות בטבע, תתחברו לים, אני יכולה להגיד לכם שאחד מהדברים שעזרו לי להירפא מאוד מאוד מהר, אני כל יום הייתי בים, עושה הליכות מחוף ראשון עד לחוף בת ים, מתחברת למוזיקה, ובאמת ככה אחרי שהייתי כל הזמן בעבודה, וכל הזמן ממהרת בבוקר, ונוסעת, וילדים, וזה, פתאום רגע מצאתי את הזמן לעצמי, של לקום בבוקר, להתחיל את היום ולנשום, ולהגיע לים, ולהסתכל על הטבע, לראות וואו, איזה מדהים הוא, ובאמת לשים לב למה קורה, ולא להיות כל היום מנוהלת בתוך המחשבות שלי, של מה יהיה והדאגות האלה, כי שום דבר בעצם לא מתקיים חוץ מהרגע הזה, כי מה שהיה זה בעבר, ומה שיהיה אנחנו לא באמת יודעים, ובואו תודו שהסרטים בראש שלנו הם מאוד מאוד מפחידים, אוקיי? כי המציאות הרבה פעמים יותר נדיבה מהדמיון. שהתחילה לי הנשירה המסיבית של הקורונה, נשירה שלא חוויתי מחיי, ואני אימא ל5 ילדים, ועברתי לידות, ובאמת כאילו הרגשתי, הסרטים שרצו לי בראש, שזהו, מחר אני קמה ואני הולכת לקנות פאה. ככה אני הרגשתי. וזהו, וזה לא קרה, עדיין יש לי שיער. אז מה שחשוב זה להבין שאנחנו מספרים לעצמנו סיפורים, והפחד רק הולך וגדל וגדל וגדל, והוא נהיה ענק. אז תכף אנחנו נדבר גם איך מחליפים את המחשבות ואיך משנים אותם. אבל עוד טיפים זה להפחתת סטרס, חוץ מלטייל בטבע, לשים לב למצב הרגשי שלכם. הרבה פעמים אנחנו בתוך השגרה שלנו, ואנחנו שוכחים לצחוק או לחייך, וחשוב שתדעו שכל פעם שאתם מחייכים, הגוף שלכם מפריש חומרים טובים בגוף, ואז נוצר תהליך של ריפוי, אוקיי? אם קשה לכם לחייך, אין לי פה עט, אבל תשימו עט בין השיניים, ופשוט יהיו ככה. ואז הגוף שלכם בעצם לא מבדיל בין מציאות לדמיון, והוא פשוט מבין עכשיו שאתם מחייכים, ואז הוא אוטומטית יפריש את כל החומרים הטובים ואת כל ההורמונים שעכשיו תורמים לריפוי שלכם. עוד דבר זה גם לחבק הרבה את הקרובים שלנו,
את האנשים שאנחנו אוהבים, כי כל חיבוק הזה הוא מפריש לגוף שלנו אוקסיטוצין, שגם הוא מחזק את המערכת החיסונית, אוקיי? צריך מאוד לשים לב גם לקשרים עם החברתיים שיש לנו עם אנשים ששואבים את האנרגיות שלנו ומורידים אותנו, אז באמת לשים לב מי האנשים שמסביבנו, ולמנן את החיבור איתם, או לשים את הגבולות, לבחון מה מתאים לנו, מה פחות מתאים לנו, לשמור על האנרגיה שלנו ועל התדר שלנו. עוד דבר שחשוב, זה כן גם לצאת לשמש, כי השמש נותנת לנו ויטמין D, רוב האנשים חסר להם ויטמין D, אז תבדקו גם את הוויטמינים שלכם. ויטמין D זה חשוב גם למצב רוח שלנו, וגם הוא אחראי על המון פעולות בתוך הגוף שלנו. ולנשום, אם מדיטציות עובד לכם, אז זה גם מדהים, כי זה גם מחזק את המוח, וגם עוזר לנו להתחבר פנימה, ונשימה. נשימה זה מאוד חשוב לכל התהליכים שקורים לנו בגוף. אם תחשבו על זה, כל דבר שאנחנו חווים במהלך היום מתקשר לנשימה שלנו, כי כשאנחנו בטוב הנשימה שלנו רפויה יותר, וכשאנחנו לחוצים אז הנשימה שלנו מכווצת. כל חוויה נצרבת בגוף מהרגע שנולדנו. אז שנולדנו והגענו לעולם, אז מאוד נשמנו. אגב, גם חוויית הלידה היא טראומטית, כי תחשבו, הייתם ברחם מאוד חם ואוהב, והייתם עטופים, ואז פתאום, בום, נזרקתם לעולם, לפלורסנטים הלבנים, וואו, זה חתיכת טראומה, וככל שהלידה הייתה יותר מסובכת, זאת גם חוויית טראומה שצריך לשחרר אותה מהגוף שלנו. כי אם הלידה הייתה מאוד קשה, אני כבר בתחושה שוואלה, קשה פה בעולם, ואני מסתובבת עם התחושה הזאת גם לחיים הבוגרים שלי. אז מה שחשוב לדעת לגבי הנשימה, שהגענו לעולם, אז מאוד נשמנו, אוקיי? אם תסתכלו על תינוק, הנשימה של התינוקות מחוברת. הבטן, השרפת עולה ויורדת בלי הפסקה, אבל אז אנחנו גדלים, ואז אנחנו לומדים את העולם, ואז פתאום אני תינוק ולא ניגשים אליי ואני בוכה, ורגע יש לי קיטויים בנשימה, ואז מישהו אמר לי משהו, העליב אותי, פגע בי, פחדתי, אז פתאום קיבצתי את הנשימה, וכל קיבוץ נשימה זאת הדחקה בתוך הגוף שלנו, אוקיי? כי אם יש לי עכשיו מישהו אמר לי משהו, למשל, בואו נדבר רגע על פחד קהל. לרוב האנשים יש פחד קהל. איך אתה בפחד קהל, שלומי? וואו. כן? מאתגר? כן, טוב, זה בלייב ולא מכולם, בבמה מעל 300 אנשים. אוקיי, אז גם לי היה פחד קהל, והייתי ילדה מאוד ביישנית, מאלה שמדברות, ופתאום כאילו היא מאוד מסמיקה ומתרגשת, אז תחשבו על זה שאנחנו ילדים קטנים, אין לנו פחד קהל, אנחנו מאוד חופשיים ואנחנו אוהבים לשיר ולרקוד, ואז רגע אנחנו קצת גדלים ומבינים, ואז מישהו אומר לנו, יואו, איזה מכוער את רוקדת, איזה קול מגעיל יש לך, כאילו, או כל מיני דברים שאמרו לנו ברגע שפתחנו את הפה, או שרצינו לדבר והשתיקו אותנו, אז לאט לאט אנחנו גם, כל האמונות האלה שנצרבו בילדות, כל הדברים האלה שהרגשנו, נצרבו לאמונות, וגם לי הייתה אמונה בתור ילדה. פיתחתי דפוס התנהגות של מישהי שמפחדת, יש לה כרגע פחד קהל, ולא חשבתי אי פעם שאני באמת אוהב להרצאות, היום אני מעבירה הרצאות בסדנאות, וזה הדבר שאני מאוד אוהבת, ואם יש לכם פחד קהל, אז פשוט אני ממש ממליצה לכם לעבוד עליו, כי אתם תגלו בן אדם חדש שלא הכרתם לפניכם בתוככם, שאוהב להשמיע את הדבר שלו.
זהו, במאמר מוסגר, איך באמת הגעת לזה, למרות שאנחנו מדברים על נשירת שיער, אבל מי פחד לדבר לפני קהל, ועכשיו את מעבירה הרצאות. זה נכון. שינוי קיצוני. כן, לגמרי. כי זה היה בעצם לפני כמה שנים, אני הבראתי מאוד מאוד מהר ממחלת הסרטן, הייתה לי שם ידיעה שאני מנצחת, ועשיתי כל כך הרבה דברים, ואני גיליתי בעצם על המחלה דרך בדיקת דם שעלתה, ואמרתי שהיא תהיה בערך מסוים, וכל הזמן ראיתי את זה בראש שלי, וזה באמת הגיע, והבראתי מאוד מאוד מהר, וכל המסע שלי מתועד, ואז יצאתי, הוא מתועד ברמה היומיומית, ושם גם בקהילה אני מציגה את כל איך התנהלתי, איך חשבתי ומה עשיתי, ואיך ייצרתי מציאות דרך הראש, שהגיע גם לגוף. ואז אחרי שהבראתי, יצאתי עם הרצאה, שנקראת בריאה, הרגשתי שיש לי מסר מאוד מאוד חזק להעביר לעולם, ואז הזמינו אותי להרצות, אני מרצה כל שבוע, ואני פוגשת אנשים שעוברים כל מיני אתגרים בריאותיים, ואני מעבירה להם את ההרצאה שלי, והמקום הזה של להשמיע את הקול שלי, לספר לאנשים שוואלה, רגע, תצאו מכל מה אל תסתמכו רק על הרופאים ועל הסטטיסטיקות, תבינו שהגוף שלכם חכם, ויש לכם יכולות של ריפוי. אז ככה בעצם התחלתי להעביר הרצאות, וגיליתי מישהי שאוהבת קהל, מישהי שאוהבת לשתף בידע שלה, וזאת הייתה נקודת השינוי שלי. אז אם הייתה לי אמונה מאוד מאוד חזקה בתקופת הילדות, שיש לי פחד קהל, והייתי מגיעה למקומות, וצריכה להשמיע את הקול שלי, ומתביישת, ופחות משמיעה אותו, אז פתאום רגע נוצר נתיב חדש במוח, כי ייצרתי דפוס התנהגות שונה, אוקיי? התחלתי כן לדבר מול קהל, ומשבוע לשבוע נוצר נסלל נתיב חדש במוח, אוקיי? והיום ההתנהגות הקודמת היא די, היא כבר לא נמצאת איתי, אוקיי? אין לי כבר את האמונה הזאת שיש לי פחד קהל. וככה זה לגבי המון אמונות שלנו, ככל שנבין מה מנהל אותנו למטה בתת מודע, נבחר אחרת, נצליח לייצר שינוי, כי בכל מקום ובכל דבר תת המודע מנהל אותנו. אז מה אנחנו אמורים לעשות עם האמונה שלנו? כל הזמן אנחנו חיים יש לי נשירת שיער, יש לי קרחות, אני הולך להקריח, אני הולכת להקריח, כאילו כולם חווים את זה, כולם הולכים לרופא עור, כולנו בדרך כלל אומרים לנו, טוב, קחו משהו והכל יהיה בסדר, או שאין מה לעשות, תתמודדו. איך אנחנו משנים את הדפוסים האלה אצלנו? כי אני גם חוויתי לחץ כבד מאוד, שבאמת השפיע לי בצורה דרמטית על השיער. מה אני אמור לעשות עם זה? מה ההמלצות? אז קודם כל, להבין שאתה הולך עם שיחה פנימית שהיא שלילית, ואלה חוקי היקום. ככל שאתה הולך עם תדר שלילי, אתה תמשוך עוד מהשלילי הזה, אוקיי? תמשוך עוד, תקום בבוקר, תגיד לעצמך, השיער נושר לי, ואז אתה תשים כל הזמן את הפוקוס על זה, על מה נשר. אתה לא תראה את מה צמח, אתה תראה רק את מה שנשר, אתה תיכנס לפאניקה, אוקיי? ואז הגוף שלך ייצא עוד מהדבר הזה, כי על כל מה שאנחנו שמים את הפוקוס, הוא הולך וגדל. אז קודם כל, לשים לב לשפה שלנו, אוקיי? במקום להגיד, השיער נושר לי, אוקיי? השיער שלי כרגע בתהליך שיקום, השיער שלי צומח מרגע לרגע, אוקיי? לחזק את כל הדברים שאתה עושה, כי כל מי שחווה כאן נשירת שיער, הוא לא מתרכז רק להגיד נשירת שיער, הוא מנסה גם למצוא פתרונות, אוקיי? אני מצאתי את עצמי לאחרונה, הולכת לנטורופטית, ומנסה להבין רגע מה אני צריכה עכשיו לדייק בתזונה שלי למשל, אוקיי? אז נכון שלגוף יש תהליך שלוקח זמן, כי תחשוב שבגוף שלנו יש מלא מלא תאים ומלא מלא דברים שצריכים עכשיו להתחדש, ונכון? תהליך בגוף לוקח לו זמן, אבל אני מגבילה את זה, כן, אבל אני ממש מגבילה את זה,
לסיפור של ההחלמה שלי ממחלת הסרטן, כי אני ראיתי את עצמי, ראיתי את התוצאה שאני רוצה שתצא לי בבדיקת הדם, ואני יכולה לספר לך שאני אמרתי, אוקיי, גיליתי דרך בדיקת דם שהיא הייתה 120, ושהנורמל 35, ואז כאילו הייתי צריכה, אמרתי, אוקיי, אני חוזרת לבדיקה, זה יהיה 12, והבדיקת דם רק הלכה והתרחקה ממני, כל הזמן הערכים עלו, ואני בראש שלי כל הזמן רואה את מה שאני רוצה, אוקיי? אני רואה את עצמי בריאה, אני לא רואה את עצמי לרגע מישהי יכולה, אני מדמיינת את הגוף שלי, אני שומעת מוזיקה ומדמיינת איך כל התאים שלי מתחדשים כרגע בגוף, איך הדלקת נעלמת, איך זה, אני כותבת לי במחברת בדיוק מחשבות שמחזקות אותי, באמת המון טכניקות שהשתמשתי, ואז ה-12 הזה הגיע לבדיקת הדם, ואני אמרתי 3 ערכים, וכולם הגיעו, וזהו, ובוא, תחשוב, זה הזוי, כאילו, אני אומרת ערך, והוא מופיע בבדיקת הדם שלי 3 פעמים, לא פעם אחת. כי כל הזמן ראיתי את אותה המציאות. למרות שהבדיקת דם עלתה והתרחקה ממני, גם שהיא הגיעה ל-200, היא הייתה כמעט 210, 209.9, הסתכלתי ואמרתי, אוקיי, אז זה 210, אז יש לי את ה-1 ואת ה-2 שלי בפנים. כאילו, קטע כזה פסיכי, אתה מבין? שלראות את המציאות ולהרגיש אותה ולהאמין בה. קודם כל, לרתום את האמונה. זאת אומרת, קודם כל זה בתודעה. כן, אבל ממש להאמין בזה, ואני יודעת שבהתחלה זה קשה, כי גם לי, אוקיי? מסתכלת בראי ורואה, וואלה, הנה עוד קבוצת שיער, ומסתכלת על הרצפה ועוד שיער, ורגע, ומתי זה ייעצר? ואז רגע, אולי שנייה, אני מאבדת את האמונה, שזה בכלל יכול לחזור, ומה שחשוב זה לא לאבד את האמונה, זה כל הזמן להיות באמונה, שאני עושה עכשיו את הכל, כדי שהשיער שלי יחזור, אני בודקת איך אני מפחיתה את הסטרס, אני הולכת לעשות ספורט או הליכות בטבע, אני משנה את התזונה, אני מתייעצת עם מישהי בעלת מקצוע כדי להבין רגע איך אני מדייקת עכשיו את הגוף שלי ואני עוזרת לו עכשיו להתחדש. כי הגוף שלנו יכול להתחדש, אוקיי? ושיער, כמו שאמרתי, הוא נמצא, או שלא אמרתי, הוא נמצא בפריפריה. לפני השיער יש לגוף שלנו מלא אזורים בתוך הגוף לטפל בהם. שיער, עור וציפורניים זה ממש הדבר האחרון שמעניין את הגוף שלנו, אוקיי? זה הדבר שהכי מבאס אותנו. נכון, כי זה הכרטיס ביקור שלנו, זה הדימוי העצמי שלנו. אבל אם עכשיו תבינו שבואו, השיער נושר, רגע, תבדקו את הגוף שלכם. בואו תקבלו רגע, קיבלתם איתות מהגוף, שצריך רגע לאזן את הגוף, להבין מה חייב כרגע, לקבל תשומת לב, אוקיי? ולשנות. ואני מאמינה שכל דבר ניתן לשינוי. אני לא יודעת אם אתם מכירים את הסרט היל, יש סרט שנקרא ריפוי, אני ממליצה לכם לראות אותו כדי לחזק את האמונה, כי יש שם מקרים פסיכיים באמת של אנשים שהבריאו, אז מה זה שיער? כאילו, זה כלום. יש את ג'ו דיספנזה, שהוא עבר תאונה, ואז הוא הפך לנכה, ממש החוליות שלו נכנסו אחת בשנייה, ואז הוא ישב ופשוט, לא היה לו משהו אחר לעשות, הוא פשוט דמיין מה קורה לו בגוף ברמה של החוליות שהן מתיישרות, ותוך כמה שבועות הרופאים אמרו שהוא לא ילך, הוא קם מהכיסא, וג'ו דיספנזה זה מישהו מאוד מוכר, מעביר הרבה סדנאות, אז אני ממש ממליצה לכם לראות את הסרט היל, וככה לחזק את האמונה שלגוף יש יכולות של ריפוי. אז בואו נדבר רגע, נחזור רגע לנשימה. רק אני עוצר אותך שנייה אחת יפית, מי שלא שאלה ובכל זאת איך התחדשה לך צמיחת שיער, אז אני לא יודע אם זה מופנה אליי או אל יפית, אבל אני בכל מקרה, מה שהיה לי אחרי הסטרס, התחלתי עם משטר אימונים מאוד חזק, הייתי יוצא לריצות באמת בעצימות גבוהה, עבודה הורדתי ל-50% ממה שעשיתי, כמובן תזונה ניסיתי לאכול יותר טוב,
אני בטוח שהצמיחה שלי נהייתה יותר טובה, כאילו היא חזרה לעצמה, השיער שלי חזר לעצמו, אבל לא כמו שהוא היה, אני חייב לציין, לא כמו שהוא היה. היה לי את זה גם בקורונה, ששם הוא כן חזר לי לאחרי חצי שנה, בצורה הרבה יותר טובה, וזהו. מה את אומרת אצלך יפית, איך התחדשה לך סמירת שיער? אוקיי, אז אצלי, בגלל שהייתי בשוק מהנשירה של הקורונה בהתחלה, אז השתמשתי המון במילים, השיער נושאר לי, אין לי שיער, ובאמת הייתי מאוד מאוד בתוך הדבר הזה, כי זה מאוד השפיע עליי, גם כאילו מבחינתי האוברשוק, כאילו אחרי שבאמת איבדתי את השיער למחלה, והשיער חזר לי והתאהבתי בו, כמו שבחיים לא אהבתי אותו כל החיים שלי, ואז פתאום כאילו חוויתי איתו כזה דבר, אז זאת באמת הייתה טלטלה, ואני יודעת שהשתמשתי במילים שליליות, ואז אם אנחנו יותר מדי בשלילי, היקום גם מראה לנו, אנחנו מושכים את זה, ואז אחרי שהשיער הפסיק לנשור, אז באה עוד פעם קורונה. בסה, כל הבסה. כאילו ממש משכתי את זה, מה שנקרא, ביקשתי, אמרתי אין לי שיער, אין לי שיער, אין לי שיער, בואי, את עוד לא מבינה מה זה אין לך שיער. ואז משכתי כנראה עוד פעם קורונה, ומה שחשוב לי להגיד בתוך הדבר הזה, אני יודעת שהשיער שלי יחזור, אוקיי? אני גם כנראה בסוף של התקופה של הנשירה של הקורונה, אני יודעת שזו תקופה של כמה זמן וזה ייעצר, אני גם עושה באמת הכל. מה שחשוב לי להגיד לכם, שאתם חייבים לדעת לנהל את הרגשות שלכם בתקופה הזאת. כי אם אתם תהיו בסטרס מול הדבר הזה, אתם לא תתרמו להתחדשות של הגוף, אתם לא תתרמו לצמיחה החדשה של השיער, אוקיי? חשוב שתדעו לנהל את הרגשות שלכם ותדעו לשחרר את הסטרס מתוך הגוף שלכם, אוקיי? ובגלל זה חשוב לי רגע לדבר איתכם על מה זה ריברסינג, רגע נחזור לנשימה, מה שלי עוזר להפחית את הסטרס זה לנשום. ולנשום ריברסינג, לא סתם, גם נשימות עמוקות במהלך היום הן מאוד מאוד חשובות, אבל ריברסינג זאת נשימה שממש משחררת סטרס מהגוף בצורה מאוד מאוד יעילה, כי אם אני עכשיו שוכבת על מזרן, משהו כמו 45 דקות, ונושמת דרך הפה, נשימה כזאת, רגע. אז מה שקורה, אני מכניסה עכשיו כמויות מאוד מאוד גדולות של חמצן לתוך הגוף שלי. מה זה אומר? שזה גורם לדם שלי לזרום יותר טוב. זה מחזק לי את התאים ואת המערכת החיסונית. זה משחרר רעלים מהגוף. לא רק רעלים פיזיים, רעלים רגשיים. כל הרגשות המודחקים האלה, של הפחד קהל, שאמרו לי שאני ככה וככה, או אמרו לי כל מיני דברים, שיצרו את כל אותם האמונות, שאולי אני לא שווה, שאולי זה משחרר אותם מהגוף. זה אפילו יכול לבוא לזיכרונות מאוד מוקדמים, מול אנשים מאוד משמעותיים בחיים שלנו, מול ההורים שלנו, מול האחים שלנו, מול באמת איפה שהכל נצרב. ואז ברמת התובנה, בכלל אנחנו פתאום יכולים לקבל כל מיני תשובות לכל מיני לבטים, כי אם עכשיו זורם לי המון חמצן למוח, המוח שלי מאוד ערני, אני אקבל גם כל מיני תשובות, אוקיי? שאני מתלבטת וזה, ופתאום דברים מסתדרו בתוכי, הרבה פעמים מרגישים כאילו הוצאנו משהו מאוד מאוד גדול, כי אם אתם מסתובבים בסטרס או במועקה, ולאו דווקא מהשיער, מדברים אחרים, לא חסר ממה, הרבה פעמים אנחנו מרגישים כאן חסומים, כי אנחנו לא נושמים. אתה לפעמים מרגיש פה מועקה? וואי, הרבה, היה לי תקופות כאלו ארוכות, עכשיו אני יותר בסדר, אבל אני מכיר בדיוק את ההרגשה. כן. אנחנו חיים פה בלחץ מסיבי. נכון. אז זה ממש... זה ממש משפיע עלינו. נכון.
ובגלל זה המון אנשים באמת פונים לכל מיני עזרים שהם לא טבעיים, כי הם לא מכירים שיטות אחרות. אבל תחשבו על הנשימה שלנו, כאילו עכשיו הגוף שלנו זה סוג של, אני מדמה את זה בסיר לחץ, אוקיי? המים גועשים, אם לא יהיה את הפתח הזה, הסיר יתפוצץ, אוקיי? זה כמו הנשימה שלנו, דוחסים, אנחנו דוחסים, לא נושמים, לא מבטאים רגשות. רגע, מה קורה פה? אני מרגיש חנוק, אני מרגיש שאני לא נושם, אני מרגיש שהגרון, אני נחנק, שיש לי כמו חול בגרון, אני לא יכול לבטא את עצמי בכלל. אז מה שקורה בריברסינג, אז תארו לכם 45 דקות אתם נושמים ככה. כשהגעתי לסדנת ריברסינג הראשונה, חשבתי שאם היו 3 מטפלים, היינו 20 אנשים, הייתי חייבת להציץ, הרגשתי שכל הזמן נוגעים בי, ואז פתחתי את העיניים, לא היה שם אף אחד לידי, אבל מה שכן, השתחררו לי מלא זרמים מהידיים, מהרגליים, יש כאלה שעולים להם כל מיני רגשות, יש כאלה שפתאום צוחקים צחוק מתגלגל, יש כאלה שמרגישים צורך לפקות, הייתה לי מישהי לא מזמן, שפתאום הייתה לה לחלוכית ליד העין, ואז היא אמרה, לא יכול להיות שאני בוכה, אז פתאום היא הרגישה, איך פתאום עולה לה בכי, כאילו שהיא 8 חודשים מנסה לפקות, ובכי זה גם, זה לא סתם יש לנו דמעות, זה לנקות את הנשמה, את הרגש, אוקיי? ואנחנו מדחיקים. אז מה שאני ממליצה, אם לא חוויתם ריברסינג, אז לחוות, אוקיי? זה חוויה מדהימה, זה כלי שאם אתם תיקחו אותו לחיים שלכם ותדעו לנשום, ואני יודע, אני מרגישה מוצפת, אני בכלל מקפידה לנשום פעם בשבוע, אבל אם אני מרגישה מוצפת באמצע השבוע, אני אומרת לו, אוקיי, הלכתי לנשום, סוגרת את הדלת, עכשיו יש לי את המקום שלי, אז יש לי גם המון מקום לנשום בו, אז סוגרת את הדלת, פשוט מפרקת את כל הרגש שבתוכי, אוקיי? לא צריכה לדבר עם אף אחד, הנשמה יודעת מה היא צריכה לשחרר, כאילו, לא צריכה שיגידו לי, לא צריכה לפקות לאנשים, לדבר, להתייעץ, כל התשובות נמצאות בתוכי. וזה הכי זמין לנו, אני לא צריכה עכשיו אם אני מרגישה משהו, ללכת לפסיכולוג, למטפל, פשוט לנשום. אחרי כמה סשנים עם מטפל, זה כלי שאתם לוקחים לחיים שלכם, וזה הכלי הכי מדהים בעולם, שהוא תמיד מאזן אתכם, כי הנשימה זה הדבר היחיד שמאזן אותנו. למשל, שיש חרדה, אני חוויתי את התקף חרדה הראשון שלי, אחרי שהבראתי, דווקא שם, צפו לי המון פחדים, אוקיי? של מה קורה עם הגוף שלי, אני בריאה, אני לא, מי אני רוצה להיות, כל מיני שאלות קיומיות. והרגשתי חרדה, התקשרתי לחברה שהיא מטפלת, ואז היא אמרה לי, אוקיי, את חובה חרדה. אמרתי לה, מה עושים? היא אמרה לי, אל תתנגדי לזה. ורגע, ואני לא מבינה איך לא מתנגדים לדבר הזה, שמישהו ייקח את זה ממני. ואז שהכרתי את עולם הנשימה, מה שעזר לי לצאת בכלל מהפחדים והחרדות, זה הריברסינג, כי זה מנקה חרדה מהשורש, וההתחברות לעולם הנשימה, וגם זה איזן לי את השינה, כי אני בתקופה שהייתי מפוחדת, אני לא הצלחתי לישון, זה פשוט שיבש אותי. אז זה ישנה לכם את החיים, גם ברמה של לישון בלילה טוב יותר, גם ברמה של לשחרר פחדים וחרדות, כי שהנשימה, שחווים חרדה, הנשימה רדודה, ושאני עכשיו אזרים חמצן, אני פשוט אאזן את הגוף שלי, והחרדה לאט לאט תלך ותדעך, אוקיי? אז בואו, אם כבר דיברנו על חרדות, בואו נדבר על תרגיל הפחתת חרדה. אז יש תרגיל שנקרא, בא לך ללמוד? כן, אני תמיד, לפעמים שיש לי חרדות ולחץ מאוד כבד, אז אני בדרך כלל מרגיש שהשיער פשוט יוצא מהמקום כזה, נתלש מעצמו כזה. זה מה שאני רואה שאני... כי אתה חי בעולם הזה כבר המון שנים, כל הזמן נשירה את זה. עניינים בשיער בתוכו. כן, מישהו צריך לשים את זה פה על השולחן. אז מה שחשוב, שאם אתם חווים חרדה, יש תרגיל 448, אוקיי? אני לוקחת שאיפה עמוקה למשך 4 שניות, עוצרת למשך 4 שניות, ומוציאה 8. גם אם אתם לא מצליחים 8,
תעשו 7, מה שאתם מצליחים, כי נשימה זה עניין של לימוד, אוקיי? בואו נעשה ביחד שלומי? יאללה. יאללה, אני סופר. בואו ניקח שאיפה הבאה. חשוב לחזור על התרגיל הזה כמה פעמים, עד שאנחנו מרגישים הרבה יותר טוב, שכל הדופק המהיר הזה פשוט נעלם, אוקיי? עכשיו, עם חרדה, אנחנו לא צריכים לעבוד רק כשהיא מגיעה. עם חרדה חשוב לעבוד כל הזמן, כי אם יש לי עכשיו מחשבה שמפעילה אותי, מייצרת פחד, אני צריכה לתת מקום לפחד, אני צריכה להבין מה מפחיד אותי בתוך הדבר הזה, אוקיי? ואז אני פשוט סוג של גם, אני יכולה לדבר עם הפחד שלי, אם אתם באים לריברסינג, אז לשחרר אותו מהגוף, ואז הוא לא ילך ויגדל, ויהיה מפלצת. אז קודם כל, לשים לב למחשבות שלנו. אם יש לי מחשבה למשל, השיער נושר לי, אוקיי? אז אני אגיד את המשפט ההופכי, אוקיי? השיער שלי מתחדש מרגע לרגע, אוקיי? אני אכניס את המחשבה הזאת עם אור לבן לתוך הגוף שלי, אוקיי? השיער שלי מתחדש, אני ממש אדמיין שאור לבן, אני יכולה לשלוח גם את האור הלבן הזה לראש שלי, לקרקפת שלי, אוקיי? ואז אני אוציא את המחשבה, השיער נושר לי, אני אוציא אותה, אבל עם מלא אוויר ועם חושך מתוך הגוף שלי, אוקיי? ואז אני אכניס ריפוי, אני אכניס את המחשבה, השיער מתחדש מרגע לרגע, כי אם אני אגיד השיער צומח, אולי רגע אני לא מאמינה לעצמי שהוא באמת צומח, כי אני רואה נושר, אני לא רואה צומח, אוקיי? אז השיער שלי מתחדש מרגע לרגע, אוקיי? ואז אני מוציאה את החושך, אוקיי? וכל הזמן לחזק את המחשבה החיובית. מגיעה מחשבה שלילית, אוקיי? להגיד, אני לא מאמינה לך, אוקיי? מה שקורה אצלי עכשיו, קורה אצלי תהליך של התחדשות, אוקיי? כל הזמן לחזק את החיובי, אוקיי? וגם אם זה עדיין לא קורה, תזכרו, לגוף שלנו יש מיליון תהליכים ביום, וחשוב שנדע לנהל את הסטרס, כדי שנעזור לו להגיע גם לשיער, ולא רק לכל האיברים הכי דחופים, אוקיי? יש עוד תרגיל שאני יצאתי למסע שלי שחליתי, אז הבנתי שאני בעצם לא יודעת להסתכל על דברים שיש לי בחיים. אני יודעת להסתכל רק על מה שאין לי, אוקיי? כמו רוב האנשים, כי זאת החברה שאנחנו גדלים בה, וזה מה שמלמדים אותנו. יופי, סיימת את הדבר הזה, רגע, מה הדבר הבא? רגע, עדיין אין לי תואר, עדיין אין לי בית, עדיין אין לי רכב, עדיין אין לי זוגיות. ואז אנחנו נמצאים בתודעה של חוסר. ומה התודעה של החוסר הזה עושה? מגדילה את הסבל בתוכנו, כי כל היום אנחנו רואים מה אין לנו, מה חסר לנו, איך אנחנו יכולים להיות מאושרים, אוקיי? מה שחשוב זה להבין שלא המטרה היא חשובה. כן, מטרות זה מאוד מאוד חשוב, אוקיי? אבל חשוב רגע מה אני עושה בדרך כדי להגיע לשם, כי הדרך שלי מורכבת מהמון דקות, מהמון רגעים, אוקיי? וככל שאני יודעת לראות את היש בחיים שלי, אז אני אהיה יותר מאושרת, כי וואלה, יש לי את זה, ויש לי גם את זה, ווואו, איזה כיף שהיקום ככה מפנק אותי, אלוהים, הבורא, מה שתרצו, אוקיי? אז יש תרגיל שמחבר אותנו להודיה, לוקחים 2 כפות ידיים, משפשפים אחת בשנייה, ממש מחממים, שלומי, כן, לחמם את וניתים על בית החזה, אוקיי? לוקחים שאיפה עמוקה, נעצום עיניים, נודה, כל הכנסת אוויר אנחנו מודים על משהו שיש לנו בחיים, אוקיי? בואו נודה על 5 דברים. אוקיי. אני כבר יותר רגוע משיחה איתך. כן, אז תקשיב, האזור הזה, האזור של בית החזה,
זה אזור שאנחנו מרגישים את הפחד, ההפך מפחד זה אהבה. ככל שאנחנו ננשום יותר לאזור הזה, ואיפה שנשים את הידיים ונכוון לשם את הנשימה, יזרום יותר חמצן לשם, אוקיי? אז אני סתם שאם עכשיו אני גם מפחדת ממשהו, מרגישה מעיק, פשוט לנשום, לשים את הידיים לנשום, להתחבר לתרגיל של ההודעה, אפשר לעשות את התרגיל הזה, שאנחנו מתעוררים בבוקר, 20 נשימות, אפשר לעשות את זה לפני שאנחנו הולכים לישון, זה יכניס אותנו לשינה רגועה יותר, אוקיי? וזהו, עכשיו בואו רגע, אני אלמד אתכם תרגיל אחרון, איך אנחנו יכולים יותר לצחוק בחיים שלנו, אוקיי? אבל אתה עושה איתי ואתה גם צוחק. אוקיי, אז אנחנו לוקחים את שתי כפות הידיים, אנחנו לוקחים שאיפה עמוקה, אנחנו פותחים את הידיים, תוך כדי זה שאנחנו מוציאים אוויר. ואז אנחנו מתחילים לצחוק, אוקיי? ואז אנחנו שוב פעם עושים את זה ושוב פעם צוחקים. אתם יכולים לעשות את זה עם הבני משפחה. העברתי סדנה לא מזמן ולימדתי את התרגיל הזה, והם נקראו מצחוק, אחת מהם זה היה כאילו איזו יוגיסטית וצחוק, היא אמרה לי, יואו, לא צחקתי ככה כבר שנה. אז מאוד מאוד חשוב לשים לב לרגשות שלנו, ולצחוק כמה שיותר, ובאמת לזכור שנכון, זה שיער, וזה קשה, וזה מטלטל, ואני יודעת, אוקיי? ואני יודעת כמה יש ימים שקמים בבוקר, פשוט קשה להכיל את זה. למרות הכל, להסתכל בראי, לדבר עם עצמנו, לזכור שהשיער לא מגדיר אותנו, כמו שהעבודה לא מגדירה אותנו, כמו שהמון דברים בחיים שלנו לא מגדירים אותנו, אנחנו מגדירים את עצמנו, וככל שנאהב את עצמנו יותר, ככה אנחנו באמת נקבל את עצמנו גם יותר, גם עם המראה החדש, ואני יודעת שזה לא פשוט, אוקיי? אבל בגלל זה אני ממליצה לכם לבוא אליי למרכז המדהים שלי לנשימה מודעת. אני מבטיחה לכם שיהיה לכם את המרחב, שלומי גם מגיע ביום רביעי הבא, ב7 בערב, זה בראשון לציון. זה יהיה מפגש שנוכל להתלונן על השיער שלנו, על מה קורה איתו, במרחב שמבין את מה שאתם חווים, אוקיי? ואחרי זה אנחנו נייצר אמונות חדשות, אוקיי? אנחנו נייצר שפה חדשה, שיחה חדשה, ואנחנו נלך לדרך חדשה של אמונה, שאנחנו עכשיו מקבלים כלים כדי לעזור לעצמנו להתאזן, לשחרר את הסטרס, לייצר ריפוי, שיגיע גם לקרקפת שלנו, גם לשיער שלנו, וייצר צמיחה והתחדשות. אז מי שרוצה להגיע ביום רביעי בראשון לציון, אליי, למרכז שלי לנשימה מודעת. אגב, אני גם עושה טיפולים אישיים וגם בילדים, ואני חושבת שכולם צריכים לנשום. אם כולנו נדע לנשום, העולם שאנחנו חיים בו ייראה אחרת. וככל שנקבל את הכלים האלה מוקדם יותר, אנחנו נחווה הצלחה, הגשמה, שפע, נהיה בחיבור עם עצמנו, יש לזה כל כך הרבה מתנות, וגם נרפא את עצמנו, המערכת החיסונית שלנו תתחזק. אז ביום רביעי, ב7 בערב, מי שרוצה פרטים נוספים, אז יש קישור בוואטסאפ, ששלומי גם יעלה כאן, ושם... זה נמצא בתגובות. תסתכלו, זה נמצא בתגובות. זה נמצא בתגובות, יכולים כבר להסתכל. אז תוכלו לשאול שאלות לגבי ריברסינג, לגבי איך זה יכול לעזור לכם בחיים, תקבלו את כל הפרטים. היו איזה שהם שאלות במהלך השידור שצריך להתייחס אליהם? היה רק את בכל זאת התחדשה צמיחה צעירה. מה שראינו, רץ בשידור. כן, וכמה עולה המפגש זה מול יפית לאחר מכן. ויש לי עוד דבר חשוב להגיד, אוקיי? כי חשוב לי באמת שאנשים ידעו שבריאות מתחילה בתודעה שלנו. הקמתי את הקהילה שלי, בריאה, יומן מסע לצמיחה וריפוי. הוא לא מתאים רק למישהו שעבר מחלה, לכל מי שחווה גם קושי או אתגר. איך חושבים, איך מייצרים מחשבות חזקות יותר, באיזה כלים אפשר להשתמש. אני
מלמדת שם כל מיני כלים גם שהשתמשתי בהם. אם אתם מכירים אנשים שחווים אתגרים בריאותיים שצריכים את האמונה ואת הכוח, או חווים דברים אחרים, אז תספרו להם על הקהילה שלי. חשוב לי לספר עליי עוד דבר, אני באמת חליתי אחרי שאיבדתי את אמא שלי ואחותי למחלת הסרטן, ובגלל זה עוד יותר חשוב לי להשמיע את הקול שלי ולספר לאנשים שבריאות מתחילה בתודעה, וזהו, אני מרגישה שזאת באמת חלק מהשליחות שלי, אז אני אשמח שתספרו עליי, שאם בא לכם להצטרף, אז באהבה ובשמחה, וזהו, ותודה לכם שהייתם פה, שהייתם בשידור, זהו, תודה שלומי על האירוח. תודה שהגעת, תודה שהסברת לנו, אני כבר הרבה יותר רגוע, מחר אני בטוח הולך לעבודה, ונראה גם ברביעי, בעזרת השם. אוקיי. זהו, המון תודה, ותודה לכם שהייתם איתנו, אנחנו כאן נסיים, נשים איזה סיומון קצר, וזהו, להתראות, ערב טוב לכולם. רגע, אני רוצה תמונה שלי ושלך. אפשר? בטח. אוקיי, סבבה. טוב, אז תודה רבה, ולילה טוב. תודה לך.